שלי מתח. לא, רגע, אנחנו בסיסיים יותר. ככה יושבים, הופה. אין פה משהו לשבת. תראו איזה גמיש עודד. עודד אתה מאסטרו. יאללה. תראו, עכשיו אני מרחב כמו שהרב הסביר. יאללה, עכשיו בוא נעשה את התנוחות, קדימה. אנחנו היום באימון יוגה, אימון יוגה רציני ביותר, קדימה. איך קוראים לזה? זה... תעבור תנוחות. עבודה האוסטנה. יאללה, עודד עם הקרש. קדימה. מה התנוחה הבאה? קדימה, דבר אלינו. תדסנה, קדימה. זה התדסנה, עודד מדריך אותנו, קדימה. כך. מה זה? מה זה זה? להישאר קצת זמן אני ככה. אומר לו, דה וירה בדסנה. יאללה, זורמים. מה עכשיו עודד? מה אתה אומר? מה זה? מתיחה ככה, זה הכי חשוב. הנה, עכשיו אני מתכונן להכנות לכל פה. עכשיו ככה. זה קשה. תסתכל. זה אני מכיר את זה. תחזיק, אני אדגים. אני יודע איך עושים את זה. תדגים? עושים את זה ככה. וככה. שנייה? כן, לגמרי. שנייה? עכשיו אני אעשה. תעשה אתה. תשלב את הידיים ככה, ותחזיק אחת בשנייה. אתה צריך לאחוז עם היד הזאת ביד הזאת. זה מורכב קצת, זה צריך מגיל קטן. אני... מגיל 0. עכשיו... להגיד שלום, צדיק. שלום. חגי. שלום. יאללה. זה חגי הסוחר סמים. יאללה, עכשיו... זהו, אני מתנצל, נמאס לי. בואו נראה מה עכשיו. גומו קסנה, הופה. זה אחד המורכבים. אתה משלב את הרגליים ככה, צורה כזאת. ככה. ואז את הידיים גם. תראה אותי. תפנה אליי, תפנה. הנה, עכשיו זה העבודה. ככה, מסובב. עד שאתה הופך ליד אחת. עכשיו מה החוכמה פה? עכשיו לשכב. וואו. תוסוף את הבד הקוואסנה. מה זה? זה. זה? מכיר את זה, יאללה. פשוט ישיבה מזרחית ושכב. שכב אחי, תעשה ככה. תניח אחי, אבל אתה חייב כרית, זה ככה המצויר שם. שים כרית אחי, שים כרית, זהו. יאללה, זהו. תראו את עודד. זהו? זה... איך קוראים לזה? קוואסטנה. נכון, קוואסטנה, אבל זה סטטי, תעשה סטטי. עכשיו מה אתה... עכשיו זה בא בגדול. סוף את הוורסנה. עם הרגליים למעלה, אחורה. מה זה? ככה. זה אני מדגים, תן לי, אני אדגים את זה. אני אדגים את זה. יוגה זה עבודת צוות, תדעו. כל אחד משהו טוב בו. חובב אליי, זה אחד הקשים, אני אומר לכם. תדעו לכם, אני מקריב את עצמי עכשיו. וואלה, איך אני עושה את זה בכלל? איך ניגשים לזה? ככה מניחים את הרגליים, רגל, אחת. מעולה, זהו. והשנייה אני לא יודע איך עושים, וואלה מספיק נראה לי, זהו. אימון, זה להיום.
תקשיב. מה הבא? אדו מוקה שווסנה. תחזי, צלם אותי. שוונסנה. הם בכוונה מסבכים את השמות, אתה מבין? הם לא... כל שם פה זה בכוונה, הם מוסיפים עוד איזה אות כדי שאתה לא תהיה מסוגל לקרוא את זה. מה עכשיו? עוד מעט זה נגמר. עוד פעם, סופטה זה. מה? סופטה וירסנה. סופטה? מה? עוד אחת? זה אומר צד שני, תביא. תשים אותי מול המצלמה ככה. ידוע. יאללה, איזה מתיחה. מתיחת השבוע. זהו. עכשיו... מה? עכשיו אני עושה. אתה עושה? לא, זה קשה, נורא. אתה עושה. מה זה? שוואלבה. שוואלבה? זה? מה? נר? בקטנה. נר, יאללה, מה? שלמבה. שלמבה מה? סרבן גס. זה כמו הגדה של פסח, אתה... בנגים. זה שם של בנג, אחי. זה צורה של בנג. טוב. טוב, אורי. בנג. זה זה שלו. בנג, אחי. ככה זה, אתה בא לרגל, עושה בנג. עכשיו אני... עכשיו זה עם הכרית למטה, על הגב, בתוך הגב. מה זה? תכניס. מה אני עושה? מה עכשיו? אתה צריך להרים את החזה. אתה שומע? העניין זה לשכב גבוה מעל השק, מעל הדברים, ותרים את החזה. תרים. אחי, הסיגרת לא עושות לך טוב. טעים. זה אומר לך, לך תעשה גמילה, מישון, תפסיק לעשן. זהו. הרגשת את זה? לא הרגשת טוב. מה עכשיו? עכשיו זה ויפריטה קראני. זה, מה התפקיד של זה? זה אחד לפני האחרון, אתה עושה את האחרון. ויפריטה קראני. זה... אני אעשה את זה, בוא צלם אותי פה. אני את השכיבות ואתה את העליות. זהו, כן, בדיוק. עכשיו אתה זה לא חוכמה, כי אתה... ולך יש את המסך תיאום, אחי. חבוד, נו מה? תיאום של הבלוג. בלוג השעמום, קדימה. האחרונה עודד קיבל, איך קוראים לזה עודד? שוואסנה. הופה. זה... שוואסנה זה תנוחה של... נו, אני לא זוכר איך קוראים לזה, יש שוגרים כאלה. נו. מה, חרא אימון? חרא לי באופן כללי. אבל האימון טוב, לא? אבל האימון אני רק הייתי בשכיבות. תשמע, אני מאוד נהניתי מהאימון, אני לא יודע מה איתך. לא יודע, אז אתה תחזור על זה בבית. הופה, איזה בן אדם, איזה גבר, זה הסוכה של בלז, אתם רואים? בלז! פיקרי לילה! זה הבניין פה של בלז, הוא קם לפני 1948. הבניין, החלק, יש לו שתי חלקים. החלק למטה לפני 1948, לפני קום המדינה, כל הבניינים למטה וזה בית מדרש, והחלק למעלה, הבניין הגבוה פה זה קצת אחרי, זה 47, סליחה, וזה לפני עוד קצת, וזה לפני אני חושב, קום המדינה, כן, משהו כזה, אני לא בדיוק יודע, כן. עכשיו מה הקטע פה? זה אבן שכבר היום לא בונים איתה. משהו יפה, זה גם בכלל מקום מאוד יפה. מה אתה אומר? הוא גדל בנצים ופרחים. מי זה? הכיוון שהיה לו צורה ושונה.
מה? מי דתי לאומי? אתה בטוח? כל האנשים בעולם הם דתיים לאומיים? גם המוסלמים. מה? גם המוסלמים. גם המוסלמים? ומה עם אדוני? הוא דתי לאומי. בטוח? דתי פרש. כן. ומה עם מה איתו? יוהן. יוהן. מה עם יעקב? כל ידיים. דתי לאומי נותנים ידיים. איזה סוואגה, איזה סוואגה. מה זה? מי זה אחי? חבר. טל. תכיר אותו, אתה חייב להכיר אותו. מה זה, הוא חזן? לא, זה שיר. הוא לא חזן בכלל, הוא לא יודע. כן דתי, לא יודע. מה, הוא יודע לסרסר? או ברסלונה, ברסלונה. יפה. זה במשך דקה השיר הזה, יותר. 11:50, אז השעה. לא מכיר את השיר הזה. כאילו אתה דתי. שנייה, אני צריך לצבות אותך. לא אחי, אתה מחזיר לי 50. אחד זה 50. אתה רוצה ללמוד כאן התורה של דתיים? של אדוני. מי? אדוני. איזה זרם הוא? אלוהי אלוהים. אתה מרגיש שאתה בנוח איתי. אני מרגיש שאתה בוא תדבות. מה? תדבות. תשמע, אבל אני מחכה, אני צד אחי את הקטע הזה שאתה אומר, ואני לא מצליח לצוד את זה. מה, שרקדתי? לא, שאתה אומר מי זה המונאי. שמסביר מי הוא. מי זה מי? שאתה מסביר לנו מי זה הקדוש ברוך הוא. מה אמרתי? שהוא חרדי או שהוא לא יודע, לא... לא צילמת אותי לומר את זה עדיין? לא הצלחתי, לא, אבל כאילו כן. אבל אני לא אגיד את זה סתם כשלא בא לי. נכון. אז אתה מבין, זה בלתי אפשר לצלם את זה. אני עושה סימן ממש. כן, צלם את זה. דתי או דתי לאומי? דתי או דתי לאומי? עוד פעם? כן, נו. אדוני, לא? נו, הבנתי, כן, אבל... יהובה. מה? טוב, עודד עליה, אז אתמול בדקתי מה זה פוט. מה הצלחה? מה זה פוט באנגלית? גיליתי שזה מחווה. אין בסוף מפגש מחזור. אל תדאג, יהיה מניין. אפילו מניין רפורמי לא יהיה. עם דשים אתה מתכוון. אפילו מניין רפורמי לא יהיה. בסדר. חצי מניין רפורמי. תיקח את נתי. חצי מניין רפורמי. תיקח את נתי. קיצר. תיכנס לעניינים. נכנסים לעניינים, קריאת התורה, יאללה. קדימה. ככה, נו. צריכים לקרוא. וירא אליו. אליו. אדוני. ואלוני. לא, אני לא מוכן. אתה לא מוכן? תגיד, מישהו אמר לי בזבזתי תינוק. מישהו אמר לי שהוא בזבז יותר מדי תינוקות ולכן הוא לא רוצה תינוק. עודד, למה צריך ללמוד גמרא? זה מחדד את השכל וזה מקשר את הקשר שלך לרב צבי. לרב צבי? זהו, אני מסביר תלמד גמרא, זה אומר תלמד עם הרב, כאילו זו אותה מילה, ובעצם זה אומר
בסוף אתה לומד איתו עם הרב, עם הרב, עם הרב, עם הרב, ואתה בסוף מזדיין איתו גם. יאללה, קדימה אחי, הקליפ מחכה לך. טה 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 פאו טה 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 פאו פאו טה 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 עודד. מה עם אדוני ידעתי לאומי, מה עם אדוני ידעתי תורני, מה עם אדוני ידעתי אמוני, מה עם אדוני. זה יהיה לך גיהנום. זה בוא נלמד אתכם. רואים? זה האמה. זה האגן. פה אסור לגעת. מה עם אדוני? סתם ודיברת בם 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 בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך ודיברת בם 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 בם. Wow. Do this, Dad. I'm gonna get money and show Money, like that. money, sunny, oh sunny. איי איי איי. זה סקסי אס. כן. הכל עולה, זהו, אנחנו לא בשירים אפילו דבר אחד, אנחנו פותחים פה האח הגדול בבית. מה? אתה רוצה להמשיך עוד מעט אחר כך או בכלל? אמרנו, דיברנו על טלוויזיה, יאללה. נו מה? צופים בטלוויזיה. לא, אבל אין לא כלום, יש פה כמו רדיו של קול ברמה וזהו. מה, רציני? כן. קול ברמה זה של הדתיים. כן. מה, פורנו אין? סתם. איך אומרים? מה אתה אומר? כאילו, יאללה. רגע, בנית סוכה, סיימת את הסוכה שלך? הסוכה? וואי, אני צריך ליצור קשר עם חבר, בונים סוכה לחבר, נכון. תגיד לי יוחנן שיש לו 4 המינים. 4 המינים? יאללה, יוחנן! אחי, אתה בדרגות שאני לא מאמין, אחי, ולא ידעתי עם מי יש לי עסק. סיגריה, טוב. תן. תביא קצת טבק להערכה. אני לא מעשן, אני רק מריח. מה עם אדוני ידעתי? אני אחזיר לך קצת מהטבק. זה. אז זה עושה איזה, תגיד, זה עושה אפקטים? לא, לא עושה כלום, עושה ריח טוב. אתה לא אוהב? אני מנסה לשרוף את המוח עם זה. שנייה. נראה, הנה זה. זה חום. גדול לך ב-25 שנה. זה מספיק הרבה זמן. תביא. ההמשך יבוא.